קבלת השבת הכינה קבוצה של דימה ואיריס ומאלי שלא הצליחה להגיע, אז בבקשה. כולנו יצאנו מארצות וממקומות שונים. רק לפני מספר שבועות התאחדנו לקבוצה שלמה. כל ההתחלות תמיד קשות, ובעיקר במדינה חדשה. כאן, ברמי יצחק, אנחנו חיים ולומדים ביחד, עוזרים אחד לשני להתמודד עם הקשיים של ההתחלה. ראשונית על הארץ. בדומה לתינוקות, אנו מביטים על העולם החדש, שסביבנו ומגלים דברים שלא הכרנו קודם. Go!
והנה השבת שכל כך הכינו לה מגיע, אז נקבל ונברך אותה בשמחה רבה, בחום ובאהבה. יום השישי, ויחולו השמיים והארץ, וכל צבם, ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה, ויברך אלוהים את יום השביעי, ויקדש אותו כבו שבת מכל מלאכתו, אשר ברא אלוהים לעשות. ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם, ברא פרי הגפן. אמן. ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו ורצבנו, בשבת קודשו, באהבה ברצון הנחלתנו זיכרון למעשה בראשית. כי הוא יום תחילה למקרה קודש, זכר ליציאת מצרים. בנו בחרת ואתנו קידשת מכל הימים, בשבת קודשך באהבה ברצון הנחלתנו. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. אמן.